ברוכים הבאים לערוץ. בסרטון זה נבין איך להילחם באוטומטים. ברוכים הבאים לערוץ האנרגיה, שמי ליאור מדריך צ'יקונג, ובערוץ זה נציג תרגילי צ'יקונג על הקשר לעונות השנה, לטבע ולגוף האדם. אתם מוזמנים פה בצד להירשם לערוץ בשלב ראשון, ובשלב השני ללחוץ על הפעמון, כך תדעו שיש סרטון, תקבלו הודעה שיש סרטון חדש בימים ראשון עד רביעי 6 ו-7, חמישי ושישי 7. אם כן, אנחנו ממשיכים עם עונת הסתיו. סתיו. ונושא הסרטון הזה הוא איך להילחם באוטומטים. ובכן, היום ה-30 באוקטובר גם צילום הסרטון, תקופה של לחימה פה אצלנו, וכל אחד נאבק עם הרגלים, עם פעולות אוטומטיות שכדאי לבחון אותם בתקופה הזאת, אותם